האלימות במרחב הציבורי הפכה כבר מזמן למכת מדינה. גם במקום הזה הראה זה לא מכבר תקרית איומה. כעת שקט כאן ורגוע, ורק המים זוכרים את אותה תקרית המונית בה השליחו מתרחצים כיסא על מאבטח. יצאנו לשוחח עם הגיבור האמיתי של התקרית, הכיסא. מה שלומך? איך אתה מתאושש? יש אנשים שמאמינים שהם יכולים להפיח חיים בדומם. ממה שראיתי כאן היום? לא נראה לי. הפסטיבל הבינלאומי לתיאטרון בובות בחולון, 25 ביולי עד 3 באוגוסט. גם לילדים וגם למבוגרים. פרטים באתר מרכז תיאטרון בובות חולון.